עכשיו עליי את מסתכלת, לא יודעת איך להתחיל. את שוב אותך הילד, 15 שנה בסוף אפריל. אהבנו אז כל כך וחשבנו אז שכך נחיה תמיד, אך זה נגמר מהר. מאחל לך טוב עד מבט קרוב, אני נפרד כי זה נגמר וזה תמיד יישאר. עכשיו אני אומר ליד דלת הכניסה מזוודה ישנה. בחיינו תזכורות ומסמכים על מילים הכי פוגעות בין שנינו, לא סולחים או שוכחים. עוד רגע שחולף חלום שמתקלף, איך שהזמן חולף עובר חיים שלא נוגעים בהם שנים, רק מתקמתים עד שלא נשאר מזה כבר כלום. עכשיו אני אומר ליד דלת הכניסה מזוודה ישנה. מה שאומר לא ישנה.